קהל נכבד, קבלו בבקשה את דני ימין, מנכ"ל מייקרוסופט ישראל. צהריים טובים, כיף להיות פה. נטע פה איפשהו, נטע זה הבת הקטנה שלי, היי נטע. תודה. אתם יודעים, חשבתי על זה בימים האחרונים, אפילו בשבועות האחרונים, שאנחנו כולנו עסוקים בשגרה הטובה של החיים, עבודה, קריירה, לימודים, בית, אבל מדי פעם, ככה מדי פעם, לכל אחד מאיתנו יש את הרגעים המיוחדים האלה, רגעים שבהם כל המהות של מה שאנחנו עושים היא זוהרת, היא מתבהרת, רגעים כאלה שאתה מרגיש שהכל מתחבר לך בצורה הכי נכונה. רגעים שדברים חדשים, מיוחדים, נוצרים, ואתה שומר את הרגעים האלה ולוקח אותם איתך כל החיים כשאתה חש גאווה במה שאתה עושה, במשפחה שלך, בעבודה שלך, במדינה שלך. ואני רוצה לספר לכם על כמה רגעים כאלו, אישיים, שלי. רגע אחד היה הבוקר, נפגשנו עם ראש הממשלה, ודיברנו על הכלכלה הישראלית, ודיברנו על ההישגים של ההייטק הישראלי, ודיברנו על העתיד הטכנולוגי שלנו כמדינה, דיברנו על הרבה דברים. וחשבתי שאתם, אלה שיושבים פה, אנחנו, לקוחות שלנו, שותפים שלנו, אתם מייצגים חלק גדול מכל הפוטנציאל הזה שראש הממשלה דיבר עליו. ואני מרגיש גאווה גדולה להיות חלק מכם. אני מרגיש גם הרבה אחריות ואחווה כלפיכם. היה לי עוד רגע, זה היה לפני מספר חודשים כבר כמעט. קיבלתי פעם ראשונה Windows 8 וטאבלט ואופיס 2013, וזה היה בעברית, והתחלתי לשחק עם זה. ומיד, אבל מיד, יש דברים שאתה יודע מיד שזה פוגע. ידעתי שזה מה שחיכינו לו. זה מה שאתם, הלקוחות שלנו, השותפים שלנו, חיכו לו. שזה מתאים למשתמש הישראלי, שהוא לא אוהב להתפשר, אנחנו לא כל כך אוהבים להתפשר, אנחנו רוצים את הכי טוב. וזה משלב אלגנטיות ועיצוב מאוד אופנתי למי שראה, ועם שימושיות שאנחנו כל כך אוהבים והיא כל כך חשובה לנו כישראלים. וידעתי שזה הדבר הנכון, וידעתי שזה יצליח, וזה מצליח. ורגע נוסף קורה עכשיו. אז דיברו הרבה על Windows Phone, והרבה אנשים שואלים, רגע, אז יש Windows Phone בישראל או אין Windows Phone בישראל? אז חבר'ה, אני שמח להכריז שיש Windows Phone בישראל. זו השקה. זו דוגמה, אבל יש עוד הרבה. ומה שחשוב, שמהיום יש אופציה נוספת, אחרת, שונה, חדשנית. והיא באמת מציעה במכשיר אחד, כמו שיכולתם כבר לראות, את כל האפליקציות והחוויות שאנחנו מכירים. אופיס, אאוטלוק, רשתות חברתיות, כל מה שאנחנו צריכים. ולא פחות חשוב, עם העברית שלנו. העברית שאנחנו מכירים ואוהבים בסטנדרט הכי גבוה של מייקרוסופט. כמו שעשינו את זה במוצרים ב-20 השנים האחרונות. ויש לנו מגוון עצום של סמארטפונים שהשותפים שלנו פיתחו, יכולתם לראות את זה בתערוכה שם. ואנחנו רוצים ומקווים לראות את הסמל החדש שלנו, סמל ארבעת הצבעים, כל כך אלגנטי ויפה, על הרבה מהדווייסס, המכשירים, הטאבלטים במדינה.